משחקי היורו החלו בשבוע שעבר, ואין כמו כדורגל כדי להקצין את ההצגה של התפקידים המגדריים השונים. לפיהם גבר בסך הכל רוצה קצת שקט כדי ליהנות מקצת פנאי, ואילו אישה מנג'סת, מציקה ולא מניחה לו. הדימויים האלה משתקפים היטב בתקשורת. לדוגמה, בכתבה במעריב, ניר קיפניס תהה עם גברים מפחדים יותר מהאישה או מדאש, והתייחס לכדורגל כהזדמנות להשתחרר מהרצועה הלוחצת של נשים. בישראל היום, הקריקטורה של שלמה כהן מראה באופן סמוי יותר גבר שמרוכז במשחקים ולא מקשיב לאשתו המעצבנת, שממציאה אמירה מגוחכת שיוזבת אותו כדי להוכיח שהוא לא מקשיב לה. במיינט, בכתבה שדווקא נועדה לפרגן לנשים מועדות, אחד המשפטים הראשונים הוא על נשים שכועסות על האהבה של גברים לכדורגל. עוד בישראל היום פורסמה כתבה על אישה שמתחה את בן הזוג שלה אחרי שהוא לא רצה שהיא תצפה איתו משחקים. במקום לדבר על ההתנהגות החצופה של הגבר, המתיחה שלה מוצגת כאכזרית והאישה כערמומית. הדימויים האלה הם לא חדשים, ובוודאי שהם לא משתקפים רק בתקשורת. לכן, לא מפתיע לצערנו שהרבה נשים מפנימות את המסר הזה, וחלקן גם מעבירות אותו בתקשורת, כמו כתבה מ-2013 בוויינט, שכתבה אישה נגד הנשים שמציקות לגברים בגלל ספורט. לעומת זאת, יש גם מגמה מבורכת של כתיבה חיובית על נשים שעוסקות בכדורגל, כמו בארץ ובוואן, הסיקור על אלונה ברקת, וגם של נשים שמדברות על האהבה שלהן לכדורגל, כמו טליה לוין במעריב. צפייה בכדורגל לא צריכה להיות מוצגת כפעילות שעושים גברים מסכנים למרות הנשים הרעות. זה מגוחך לאור המשאבים הציבוריים הרבים שמושקעים בכדורגל, והעובדה שלגברים יש יותר פנאי, וזה מסמן נשים כואבות של גברים, וזה ממש לא המציאות.